תעזוב אותי. תצלם. תעזוב אותי. תצלם איך הוא מתנגד, תצלם. תעזוב אותי בבקשה. אתה נתת לי דוח, נכון? אתה עצור. אתה לא יכול. למה? היי, אתם עושים לי פה את העסק. מה קרה? למה בפנים אבל? למה פה אבל? אתה מתנגד? עזוב אותי. אז תפסיק להתנגד. אתה נתת לי דוח, מה קורה? אלוהים ישמור. מה אתה רוצה לעצור? אתה עצור. אתה חונק אותי. אז תפסיק להתנגד. אתה חונק אותי. עזוב אותי. ילדים קטנים מסתכלים. עזוב אותי בבקשה. סיוע לשוטר. תקיפת שוטר. פישקין. הכיכר בפיצה, זה עומד בשרון. זה הסיוע דחוף. אתה חונק אותי, אז אני תוריד את הידיים. אתה חונק אותי. תפסיק להתנגד. אתה חונק אותי מלהתנגד לך, זוז, אתה חונק אותי. אמרת תביא לי דוחות, נכון? תן לי דוחות, תן לי דוחות. עזוב אותי בבקשה, אתה חונק אותי. אתה חונק אותי. אתה חונק אותי, יאללה. 5 תפתח סיוע. היי! אתה חונק אותי. פישקין, רמת השרון. עזוב אותי. תפסיק להתנגד. אתה חונק אותי, אני לא מתנגד לך. למה אתה חונק אותי? תפסיק להתנגד. אתה בחשוד השמוע, רצית להביא לי דוחות, נכון? תן דוחות. עכשיו אתה עצור. על מה אני עצור? בוא תגיד לי על מה. תפסיק להתנגד. מי מתנגד לך? אתה עליי! אתה תעזוב אותי. תגיד לי, מה יש לך? הוא בחור במשקל 40 קילו, מה אתה עושה לו? אני לא מצליח לעצור אותו. הוא אז הביא לי בוא, דוחות, תקום, הוא למה רוצה אתה בוא לעזור תעזור לי. לי. מי יעזור לך? הוא אתה יעזור אזרח, אני לך. רוצה, אני דורש את העזרה שלך. מי אתה? תגיד לי, רק שאני נראה לך, אין מי בעיה, גם אתה? אתה תסתדר. תזוז! בעיות גב, אתה חונק אותי. אולי... חיים, צלם את זה בבקשה. הוא מצלם הכל, אבל למה ככה? מה קרה? למה אבל באמצע בית עסק? למה העסק עכשיו צריך להיות הפוך תן בגללכם? לו לעצור אותך, אל תעשה את השטויות האלה. תן לו לעצור על אותך. מה שיעצור אותי. אדוני, אני דורש את הסיוע שלך. בוא נסיים. אני לא יכול, יש לי בעיות גב, אתה יכול לדרוש